זהו הבית שמאיים לשבור את השקט בחברון בין המתנחלים לפלסטינים. אחרי שבשבוע שעבר נכנסו כמה עשרות מהמתנחלים לבית שלדבריהם רכשו כדין, הוציא להם המינהל האזרחי צו פינוי עד מחר בשעה 3 בצהריים. לשון הצו, בחברון נשמר סטטוס קוו עדין בין האוכלוסייה הישראלית והפלסטינית. שמירה על סטטוס קוו זה מאפשרת קיום אורח חיים תקין ומניעת חיכוך בין האוכלוסיות שעלול להביא לפגיעה בנפש. אני מבקש מראש הממשלה שיפעיל את סמכותו, יתערב וימנע את פינוי בית המכפלה. מדובר בקניין יהודי בארץ ישראל, יש ליהודי זכות לקנות בית בארץ ישראל, זה לא יום האדמה. המנהל האזרחי תפקידו להרגיע את הרוחות ולא התלהטות הרוחות. התושבים טוענים כי המנהל האזרחי כלל לא בדק את חוקיות הרכישה של המבנה. שרים וחברי כנסת בימין דורשים משר הביטחון לבטל מיידית את צו הפינוי. הבית נמצא במגרש החניה של מערת המכפלה, במקום שאין לגביו ויכוח שיהודים יכולים להיות שם. נדמה לי ששר הביטחון טעה שהוא החליט להוציא את הצו הזה. אני דורש משר הביטחון להשתמש גם בתבונה. אי אפשר ערב פסח להצית את אש חברון. השר אלי ישי העביר היום מכתב לראש הממשלה ושר הביטחון. אני מבקש שהעובדות ייבדקו על ידכם באופן שוויוני וצודק ולא על פי הרוח הנושבת. אשמח שהנושא יידון בקבינט הביטחוני בפורום רחב של שרים, מבקש ישי. דובר ברכישה כדין ולכן אני מצפה ששיקול הדעת יהיה שיקול דעת של שמירה על החוק במדינת ישראל. לשרשרת הגינויים שיצא משרי הימין התווספו גם השרים אדלשטיין וסער, שקבלו על הוצאת הצו לפני שנערך דיון בממשלה, וכינו את ההחלטה של ברק מחטף. גם השרה לבנה טענה כי יש לנהוג בנכס, כאילו היה בתל אביב או בכל מקום אחר בארץ. גם אם הם קנו ממישהו וכדת וכדין את הבית, הרי שהקמת התנחלות חדשה, הקמת מאחז חדש בעיר חברון, אינו בסמכותם, זה לא שטחה הריבוני של מדינת ישראל, והסמכות לכך נתונה אך ורק בידי שר הביטחון, ולכן גם אם הם קנו אין לך חשיבות, הם צריכים להתפנות משם מיד. בעקבות גלי הביקורת שהגיעו מחברי הכנסת והשרים, ראש הממשלה שוחח הערב עם שר הביטחון וביקש ממנו לדחות את מימוש הצו, עד שימצא פתרון יצירתי למשבר החדש של הממשלה.